שלום חברים וברוכים הבאים לפרק הרביעי של הברואפ, סדרה שאני והטימן עושים כבר, זה הפרק הרביעי שלנו יהיה. כמו שאתם יכולים לראות אנחנו בדיוויז'ן 4 עם 3 נקודות כבר. בפרק הזה אתם בחרתם שאנחנו נשחק עם אתלטיקו מדריד את השתי משחקים הבאים. כמובן אני רוצה להגיד לכם תודה שאתם ממשיכים להגיב לנו, ממשיכים לעשות לייקים, ממשיכים לצפות ובאמת להתעניין בסדרה. אל תשכחו, אם אתם אוהבים את הרעיון, לתת לייק וסאב, בקישור של הטימן יהיה בתיאור, ומקווה שתהנו מהפרק הזה. טוב, הנה המשחק הראשון, אנחנו בבית, בויצנטה קלדרון נגד ארסנל. משחק מעניין. אני... יאללה. על הקוקר. יאללה. איזה מסירה אם זה 1-0! כן, אוקיי. מהר מדי. בוא נקווה לו עוד רייג' קוויט פה. חטיפה של קוקר במרכז השדה, מסירה, טיפ של דאבל פאס עם גריזמן, ו-1-0. איזי. פשוט מנסים לעבור אותנו במרכז המגרש. יופי. איזה פאס! זה קל מדי. אז צ'ך שם, בכלל לא הבנתי מה הוא עשה. נפל על התחת. גם בגול הראשון לא הבנתי בכלל, כאילו, מה הוא עושה שם. לא, זה קל מדי, מה זה? שיצאו. דקה 23 כבר 2-0. לא, לא, לא. אוי, לא. הם משחקים עם אלנני. מה הקשר? למה הם משחקים עם אלנני הזה? מוחמד אלני. טוב, הוא הפקיע בשבילה. מנסים לחגוג עם המצלמה ולא מצליחים. אתה רואה שם פשוט טעות בהגנה, אבל... דניס! צחק עליי. וואו, לא, אתה רציני! מה קורה פה? איזה מזל יש להם. איך הם חזרו ל-2-2? מה? זה בכלל גול עצמי של הבלוק. מה קרה פה? אז בוא נפתיע זה. לא. טוב. יאללה גריזמן, טורס, יופי, זהו. אל ניניו. שחקן שלא יחמיץ הרבה בהגיחות. קליל, אין להם הגנה, ההגנה שלהם מאוד פגומה. טוב, הנה המחצית השנייה יוצאת לדרך, אנחנו ביתרון של 3-2 עם הרבה מזל בשבילם. נו באמת, חואן. יאללה, יאללה, שלא יהיה פה עוד הפתעה. הלו! בבוי! הלו, מישהו שיעצור את הבולשיט הזה. מה זה החרטא הזאת? מה קורה פה? פשוט לא מתמסרים ואיכשהו מגיעים לתוך הרחבה. בסדר, הם לא ינצחו אותנו, אני מבטיח. 96 רוננדו. איזה יופי. יאללה, נו. יאללה, 4-3. גריזמן עם צמד או שלושה. אז לא משנה, אנחנו חייבים פה את הניצחון הזה. צריכים לעוף מהדיוויז'נים האלה, זה לא הרמה שלנו. יאללה, טורס קורא לו פה. איזה כדור! איזה יופי של התקפה! קרסקו, 5-3. גומר להם פה את הסיכויים לגמרי. מתחרפן. בסדר, זה היה די צפוי, הם פשוט הפקיעו לנו 3 גולים ממש לא ברור. לא הבנתי באמת מאיפה הם הביאו את הגולים האלה, אבל קרסקו פה מקפיץ ועם הריבונד מפציץ את השער. 5-3. יאללה, חוזר. זהו. אין אופסייד. אין אופסייד.
אנטואן גריזמן. מה זה זיין אותי שם? לפרננדו. 6-3. זהו, ההגנה שלהם, אני לא יודע מה יש להם, הם כאילו עולים עם כל השחקנים שלהם למעלה. גם כשלא היינו ביתרון, הם פשוט עולים עם כל השחקנים שלהם למעלה. פרננדו טוב, עם צמד. משפיל את ארסנל. אוי אוי אוי! עוד רייג' קוויט, כבר נמאס. או שלא. כן, והנה הרייג' קוויט. משחק ראשון, ניצחון ראשון, יש לנו כבר 6 נקודות בדיוויז'ן הזה. בוא נצא להשיג את ה9 נקודות האלה, כי באמת אנחנו חייבים לצאת מהדיוויז'ן הזה. והמשחק השני שלנו להיום יוצא לדרך, אנחנו מול מנצ'סטר סיטי בחוץ, באייטהאד. הולך להיות משחק יותר מעניין מהמשחק קודם אני חושב, אבל אנחנו עדיין ננסה לנצח אותו. גבי אל תיגע בי. איזה התקפה. עדיין גבי. גריזמן. איזה יופי של כדורגל! 1-0, איזה יופי, ככה מפרקים הגנה. איזה יופי, טורס. עם פינס קטן לפינה העליונה, זהו. בום. איזה יופי. רק תוך 7 דקות הם כבר נכנעים. שבכך פשוט. איזה יופי. איזה כדור גדול! פרננדו! מגיע! קרסו! 2! תוך 2 דקות כבר 2-0. קרסו. אוי ואבוי, איזה כדורגל. חשבתי דווקא ארטי יגיע לזה, אבל קרסו מגיע לפניו. זה מסוכן, איזה סיבובים יש לו שהוא מכניס את הכדור לרחבה. סאול. יאללה, 3-1. 3-1. די. 3-0. איזה כדורגל יפה. באייטהאד בדקה 17, בדקה 18 אנחנו כבר עולים ל-3-0. עם עוד התקפה יפה מאוד. הם לא גרועים אבל, הם פשוט לא גרועים. אוי. לא, אגוארו! אובלה! למה הם חייבים להתקיל לנו את הגול? זה גולים לא חשובים, כי הם בסוף לא ינצחו אותנו, אבל זה מעצבנים, זה גולים פשוט מעצבנים. כי עדיף לצאת עם רשת נקייה מהמשחקים האלה, כי זה באמת משחקים כלילים. לא, רק לא עוד גול ועוד לפני המחצית. לא! מה זה? זה בושה מה שהם עשו לנו עכשיו ברחבה. זה קאמבק קטן. אני בטוח שאנחנו לא נפסיד פה, אני בטוח שאנחנו ננצח פה, אבל זה גולים שפשוט מעצבנים כי הם נכנסים סתם ככה. בלי שום מטרה. קדימה, בוא נפקיע לפני המחצית קטן, נגיד למעלה טוב, קדימה. או, איזה טאץ' מדהים של חואן. אם הם מפקיעים עוד אחד אני יוצא. מה אתה עושה? מה? אני מה שגודין רוצה... טניס! מה עשית? אבל אני עשיתי השתיקות, אנחנו בצר! מה זה הפאקינג חרטה הזאת? משתי משחקים רצוף כבר אנחנו מ3-3. אומייגאד, זה פשוט לא אמור לקרות, מה זה החרטה? זה פשוט חרטה. לא מפחידים. אוקיי, הם לא שיחקו עם דה בריינה בכלל. עכשיו הם מכניסים אותו. זהו, מחצית שנייה אנחנו חייבים לטפס, אין יותר גולים. אנחנו לוקחים את המשחק הזה בשתי ידיים ומנסים לצאת מהפרק הזה עם 9 נקודות. קרסקו. והנה 4-3, הנה כבר אחרי 2 דקות שהמחצית השנייה יוצאת לדרך. קרסו מפקיע בקלילות. בקלילות. איזה פינס לפינה הימנית של קרסו, שעה 4-3. מה? איך הוא עושה דבר? מה? ועוד פעם אנחנו עם הבולשיט הזה. פנדל על שום דבר. אני אנסה לעצור את זה כי זה כבר פדיחה מה שקורה לנו פה וזה
וכמעט, כמעט, זה עובר בין הרגליים של יאנו בלק. וואו. עוד משחק עם כמות שערים מטורפת. זה פשוט מחזב כבר. יאללה. נו. למה זה אני? לא! מה זה? מה זה? איך להגיב לזה? לא, לא, לא. לא! מה? מה זה בולשיט הזה? אני לא מבין מאיפה הם מביאים את הגולים הלא הגיוניים האלה. הם לא פאקינג משחקים טוב, מה זה החרטא הזאת? אני לא רוצה להפסיד פעם שנייה, יש לנו רקורד מעולה בכללי, עם הסדרה הזאת, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להרוס אותו. יאללה פרננדו, יאללה תחזיר אותנו למשחק. יש! קדימה, 5-5, מה זה המשחקים המטורפים האלה שיש לנו היום. העיקר שנשיג את ה3 נקודות, אבל ה5 גולים האלה שהם הפקיעו לנו זה לא במקום. אליניו. הוא חשב שהוא יוציא את השם, מבלבל אותי אבל יקר. יאללה, פררה. לא! זה לא יקרה, זה לא... מה זה החרטא הזאת? אני לא מבין! מה זה, יש פה כבר 11 שערים במשחק הזה. זה לא נורמלי. לא אמורים לספוג כל כך הרבה שערים. מה? קרה פה! לא, טק. חייבים להפקיע פה שער, חייבים לשמור על כבודנו האבוד. חייבים. יאללה, קוקי. אוקיי. תורס. רוץ. תורס עוד פעם. כן. תורס! עם 6-6! זה לא יאומן מה שקורה פה, זה פשוט לא יאומן איך שאנחנו פה חוזרים כל שנייה מגול שהם מפקיעים. כבר 12 שערים במשחק המטורף הזה. בלי כוחות אנחנו עדיין מפקיעים. גול יפה של תורס. 6-6 קדימה, רק עוד 8 דקות נשאר לנו כדי להשלים פה את הניצחון. נגמר. אומייגאד, איזה בושה. ההפסד השני שלנו בסדרה הזאת עם... זה פשוט לא יאומן, 7-6. הרקורד שלנו קצת נהיה יותר גרוע, 7 ניצחונות, 2 הפסדים. טוב חברים, אז כמו שאתם רואים, אחרי פרק מטורף, פשוט פרק עם יותר מ-20 שערים בשתי משחקים, שזה לא קורה לנו הרבה עם אתלטיקו מדריד. אנחנו מסיימים פרק עם ניצחון והפסד. ההפסד היה באמת קצת כואב, ואנחנו שוברים את הרקורד שלנו, ואנחנו עכשיו ב-7-2, אבל אנחנו עדיין בדיוויז'ן 4, יש לנו 6 נקודות. בפרק הבא אנחנו נוכל כבר כמעט להבטיח את העלייה שלנו אם ננצח את שתי המשחקים. כמובן שאם אהבתם את הפרק הזה ואתם אוהבים את כל הסדרה הזאת בכללי, תיתנו לייק ותיתנו סאב, והקישור כמובן של הטימן יהיה בתיאור של הסרטון, ויאללה ביי.